אם כך, בעץ בעל n צמתים יש n פחות 1 קשתות. או במילים אחרות, אם G הוא גרף לא מכוון וקשיר על n צמתים והוא חסר מעגלים, אז יש בו n פחות 1 קשתות. גם ההפך נכון. כלומר, אם G הוא גרף לא מכוון וקשיר על n צמתים ויש בו n פחות 1 קשתות, אז הוא בהכרח חסר מעגלים, כלומר עץ. בחלונית שתיפתח כעת תמצאו את ההוכחה לטענה זו. אנא קראו אותה, ואז המשיכו לצפות בסרטון. לפיכך, בהינתן גרף לא מכוון וקשיר, הוא מהווה עץ אם ורק אם יש בו בדיוק n פחות 1 קשתות, כאשר n הוא מספר הצמתים בגרף. אפיון נוסף של עצים הוא כדלקמן. גרף לא מכוון הוא עץ, אם ורק אם יש מסלול יחיד בין כל שני צמתים בגרף. הבה נוכיח טענה זו ביחד. נתחיל בכיוון הראשון. יהי G גרף לא מכוון, שבו קיים מסלול יחיד בין כל שני צמתים. מדוע זה אומר שמדובר בעץ? היזכרו בשני התנאים שמגדירים עץ והוכיחו שהם מתקיימים במקרה זה. נסו להוכיח זאת בעצמכם, ואז המשיכו לצפות בסרטון. ובכן, שני התנאים המגדירים עץ הם קשירות ואי קיום מעגלים. הגרף שלנו אכן קשיר, כי נתון שיש מסלול בין כל שני צמתים. בנוסף, הוא איננו מכיל מעגלים. בואו נראה זאת. נניח בשלילה שבגרף שלנו יש מעגל. אז אם נבחר שני צמתים על המעגל הזה, ניתן להגיע מאחד לשני לאורך שני מסלולים שונים. מסלול אחד שהולך לכיוון אחד לאורך מעגל זה, ומסלול שני שהולך בכיוון השני לאורך אותו מעגל. זה בסתירה להנחה שלנו שקיים מסלול יחיד. כעת נוכיח את הכיוון השני. אם הגרף הוא עץ, אז בין כל שני צמתים קיים מסלול יחיד. נסו להוכיח זאת בעצמכם. לאחר מכן, לחצו כאן על מנת לקרוא את ההוכחה, ואז המשיכו בצפייה בסרטון. לסיכום, למדנו עד כאן שני אפיונים של עצים. האחד הוא שגרף לא מכוון וקשיר על n צמתים הוא עץ, אם ורק אם יש בו n פחות 1 קשתות. והשני הוא שגרף לא מכוון הוא עץ, אם ורק אם יש בו מסלול יחיד בין כל שני צמתים.